למה אתה לא מוטרד מה-200 מיליארד שאנחנו שורפים כל שנה? בגלל שהסליחה על הביטוי, האפס הזה לא עשה כלום שנה וחצי. אני לא... אפס. אני מוטרד. הוא לקח תפקיד שאין לו שום מושג בו. הוא לקח תפקיד שהוא הבטיח הבטחות מדויקות. הוא הבטיח שהוא יבטל מכסים, הוא יבטל מכסות יבוא, הוא יפרק את היבואנים. הוא הבטיח כולל באולפנים האלה. מה הוא עשה עם זה? כלום. מישהו עצר אותו? מה, ש"ס עצרה אותו? הערבים עצרו אותו? חמאס עצר אותו? קדחת בצלחת. כל הסמכויות בידיו, אבל הוא מכר אותנו. זו האמת. ואנחנו בוחרים פעם אחר פעם את מי שמוכר אותנו. שלום פרופסור זליכה. בוקר טוב. תודה שאתה איתנו. אני רוצה לנסות להבין, אחרי, אפשר להגיד, 5 שנים האחרונות במובן מסוים, אבל בטח ובטח, כאילו בשנה האחרונה, אנחנו רואים שיש לנו ממשלה שאנחנו בוחרים בה פעם אחרי פעם, והיא לא באמת שולטת, לא באמת מקבלת החלטות. ואתה רוצה להתמודד, יהיו לנו המון הבטחות, אני מניח, במערכת הבחירות הקרובות. אנחנו רוצים לנסות להבין, כאילו, איך אתם מתכוונים, אני מדבר אתם המתמודדים באופן כללי, אבל אתה מדבר בשם עצמך, איך אתם מתכוונים לשלוט? איך אפשר לנצח פה את המערכת הזאת של הפקידות הכל כך חזקה וכוחנית? ראשית, בניגוד לפוליטיקאים אחרים, אני כבר הייתי שם וכבר עשיתי. השינויים שאני חוללתי בכלכלה הישראלית הם ללא תקדים. הדבר השני שצריך לקחת בחשבון הוא שבניגוד למה שאנשים חושבים, ממשלה היא לא גוף היררכי קוהרנטי, אלא מקום שבו יש מפגש של אינטרסים שונים ומשונים. אינטרסים אישיים, אינטרסים מערכתיים, והאינטרסים האלה נפגשים עם כל שר שמעוניין לממש מדיניות. מהצד השני, כדי שהוא יוכל לממש מדיניות, הוא זקוק לכמה אלמנטים. אלמנט אחד זה הבנה טובה של הסמכויות שיש בידיו. הבנה של המערכת, הבנה היכן יכולים להכניס, לשים לו מקלות בגלגלים, והיכן יש לו את הסמכויות להתגבר עליהם. הדבר השני, הוא צריך להבין היטב את המצב בשוק הרלוונטי שאותו הוא רוצה לשנות. אתה לא יכול לשנות משהו, גם אם יש לך את המדיניות ואת השאיפות הכי טובות, כאשר אין לך מושג איך השוק עצמו עובד. זה נכון בצבא, זה נכון בכלכלה, זה נכון בביטוח הלאומי, זה נכון בבריאות וזה נכון בתחבורה. והדבר השלישי זה שגם אם יש לך הבנה טובה, וגם אם יש לך הבנה טובה של הסמכויות שלך, אבל יש לך כושר ניהול של גדוד בצופים, אז היכולת שלך לממש את הכוונות הטובות האלה מצויה מאוד מאוד נמוך במדרג הסבירות. אנחנו בוחרים פוליטיקאים שאין להם מושג מה קורה בשוק האמיתי, אין להם הבנה טובה בשום תחום, אין להם הבנה טובה של הסמכויות שיש להם, ואין להם כושר ניהול. כתוצאה מכך, הפקידות עם האינטרסים שלה עושה להם פורפרה. וכל זאת, כאשר אני הנחתי שאותו שר בא עם כוונות טובות. אנחנו גם יודעים שאנחנו ממנים שרים ופוליטיקאים שיש להם כוונות טובות מאוד לעצמם, לא לנו. שהם הופכים את ה... תפקיד שאליו הם נבחרים כקרדום לקידום האינטרסים האישיים שלהם או הפרטיקולריים של הקבוצה ששלחה אותם. כן, אבל אני רוצה לשאול אותך בכל זאת שאלה. ברור... רגע, אבל רק אני אשלים כן. את זה. אני חף מאינטרסים, אני לא תלוי בבעלי ההון. אין אדם שמכיר את הכלכלה הישראלית יותר טוב ממני. אין אדם שהוכיח יכולת ניהול במגזר הציבורי יותר טוב ממני. אני רבתי עם הפקידות והשרים ובעלי ההון והבנקים על בסיס יומי 5 שנים, ויכולתי להם יום אחר יום אחר יום. לא פלא שב5 שנים שלי באוצר זו הייתה תקופת הצמיחה הכי חזקה בתולדותינו. 5 השנים היחידות בדור האחרון שמחירי הדיור ירדו שנה אחר שנה. כשאני נכנסתי היינו 96 משכורות לדירה, יצאתי עם 80, היום זה 165. לא ייתכן שאנחנו בוחרים פעם אחר פעם אנשים לא ראויים שאין להם יכולת ומצפים שנקבל משהו אחר. אז אני רוצה רגע לחלוק עליך. אני חושב שיש ומשפט כן... אחרון בכל זאת, סליחה שאני קוטע אותך. כן. בבחירות הקודמות, אנשים שרצו להצביע לי, רצו שאני אקבל את המפתחות על הכלכלה שלנו, חששו לשרוף את הכל. ולכן
הם העדיפו לשרוף את העתיד שלהם ולהצביע לאדם אחר. אם יש לכם מועמד טוב יותר, שיכול לעשות את העבודה טוב יותר, לכו על זה. אבל אם אתם חוששים פעם אחר פעם לשרוף את הקול שלכם ולאפשר לי לעשות סדר פעם אחת ולתמיד בכלכלה שלנו, אתם תשרפו את העתיד שלכם לעוד 4 שנים. כן, אבל אני מסתכל כרגע עם כל ההבנה כאילו להבטחות קדימה שלך בתור פוליטיקאי. אני רואה כן אנשים ראויים במערכת, אני לא שופט אף אחד ואני לא נותן ציונים. שיש להם כושר ניהול? אני רואה שיש אנשים. שיש להם הבנה של המטריה שבו הם עוסקים? אני רואה. תראה לי אחד, אני אשמח לדעת. אני אתן לך דוגמה, בוא, למשל בבקשה. יריב לוין. יריב לוין אדם שמבין קצת במשפטים, הלך על המהלך, המהלך הזה, המהלך שקיבל גיבוי גדול, הקולות שהוא קיבל בסופו של דבר, הוא כל הזמן זה היה בשקיפות במהלך הדברים, ובסופו של דבר הוא לא הצליח לנהל את המהלך הזה בצורה טובה וראויה. אני חושב שגם המאבק של סמוטריץ' כרגע מול מערכת הביטחון הוא מאבק ראוי, הוא עושה איזה שהם השתדלויות, אבל אתה רואה שהידיים שלהם כבולות. בוא נדבר על שתי הדוגמאות אני האלה, לא מדבר כי כרגע. אני חולק על דעתך בשתי הדוגמאות האלה. להפך, שתי הדוגמאות האלה רק ממחישות כן. את מה שאמרתי. בוא נתחיל ביריב לוין. כן. אם הוא כל כך מכיר את מערכת המשפט, נראה לך הגיוני שהוא מתחיל רפורמה משפטית, ששנינו חושבים שצריך רפורמה, הוא מתחיל אותה בצורה כל כך קיצונית, ובסעיפים שהציבור בכלל לא מבין, ואי אפשר לגייס להם תמיכה. אז בוא נדבר פרקטית. מה המנה ממנו? רגע, ברשותך. לא, פרקטית, שנייה, פרקטית. פרקטית. אני רוצה להתמקד כן רגע. מה הוא כן היה צריך לעשות? כי אני רוצה לנסות להבין כאילו איך אנחנו מתקדמים פרקטית ליריב לוין. כן. ערב פסח, בתקופת הממשלה הזאת. כן. בית המשפט העליון ביטל את ההלכה למעשה, את החוק שאוסר על מונופולים לגבות מחירים מופרזים בישראל. חוק שישראל, הכנסת בישראל, העתיקה מילה במילה מהחוק האירופי. מה מנע ממנו לחוקק את החוק הזה מחדש על הפו וחמתו של בית המשפט העליון? בוא נראה את כל האנשים האלה, כל הכנופיה הזאת בעליון עומדת מול עם ישראל ומסבירה לו למה היא חייבת להגן על זכותה לבטל חוק שעושק את הציבור. כמו ששנים, למה היא מסבירים, למה אנחנו לא יכולים לירת בתי מחבלים, למה אנחנו צריכים להשתמש בנועל שכן, הם עושים את זה בצורה סליחה, מצוינת. אתה עכשיו נגעת בנושא שהוא יש לו מחלוקת ציבורית, יש שמאל ויש ימין, אולי ימין תומך בזה, גם אני תומך בזה, אבל לא כל העם. אבל כל העם תומך בהורדת יוקר המחיה. אין אחד שלא תומך בהורדת יוקר המחיה, אלא אם כן קוראים לך אקירוב או תשובה. אז לקחת חוק ולאמת אותו מול בית המשפט העליון, כשכל הציבור מבין, ומהצד השני, חוק שקיים באירופה, ושהעתקנו אותו באירופה. בוא נראה את הגיבורים הגדולים בבית המשפט העליון, מסבירים לעם למה דווקא בישראל יש להם זכות לבטל חוק שיש באירופה, והמחוקק חוקק אותו והוא מגן על הציבור והם החליטו לבטל אותו. בוא נראה את הגיבורים האלה. כנ"ל סמוטריץ', רגע, כנ"ל סמוטריץ', סמוטריץ', אחרי שהוא דרדר את המשק בצורה איומה ונוראה, תראה מה קורה פה ביוקר המחיה. אתה טוען שהוא מבין משהו? תראה מה קורה במחיר הדיור. הם חזרו לעלות באחוז אחד בחודש. אתה יודע מה זה אחוז? זה 22,000 שקל. בוא נראה אותך חוסך 22,000 שקל. זה בשנה אחת. מה שהוא עושה בשישה חודשים, אני כשר אוצר, אם אני אחליף אותו, ייקח לי שנתיים לתקן. ואיך אתה מסביר את כל הנושא הזה של המלחמה שיש כרגע, ואת כל ההוצאות, הביטחון המטורפות שיש לנו? מעניין את הסבתא שלי, המלחמה, אני אומר לך, אין לזה שום קשר למצב הכלכלי. איך אתה יכול להגיד? המשק הזה, הנה, אני אתן לך מספר אחד כדי שתבין. עלויות המלחמה הן בין 100 ל-150 מיליארד שקל, שרובם אגב אחרינו. בין 100 ל-150 מיליארד שקל. אתה יודע כמה אתה מבזבז על יוקר המחיה? אתה ואני, כל משקי הבית בעם ישראל, מוציאים כל שנה 900 מיליארד שקל על מוצרים ושירותים, כולל דיור כמובן. 900 מיליארד שקל. במחירים שהם 35% יותר יקרים ממה שהם באירופה ובארצות הברית. הם 40% יותר יקרים ממה שהיה בתקופתי. בתקופתי המחירים היו 5% פחות מארצות הברית ובאירופה. היום הם 35% יותר. אתה יודע מה זה אומר? זה אומר שאתה קונה מוצרים שאמורים לעלות לך 700 מיליארד, רק אתה משלם 900. יוקר המחיה עולה לנו 200 מיליארד שקל בשנה. כל שנה. זה איך... כאילו יש מלחמה וחצי כל שנה. אז איך אתה מוטרד מהמלחמה הזאת שעלויותיה ברובה מאחורינו?
למה אתה לא מוטרד מה-200 מיליארד שאנחנו שורפים כל שנה? בגלל שהסליחה על הביטוי, האפס הזה לא עשה כלום שנה וחצי. אני לא... אפס. אני מוטרד. הוא לקח תפקיד שאין לו שום מושג בו. הוא לקח תפקיד שהוא הבטיח הבטחות מדויקות. הוא הבטיח שהוא יבטל מכסים, הוא יבטל מכסות יבוא, הוא יפרק את היבואנים. הוא הבטיח כולל באולפנים האלה. מה הוא עשה עם זה? כלום. מישהו עצר אותו? מה, ש"ס עצרה אותו? הערבים עצרו אותו? חמאס עצר אותו? קדחת בצלחת. כל הסמכויות בידיו, אבל הוא מכר אותנו. זו האמת. ואנחנו בוחרים פעם אחר פעם את מי שמוכר אותנו. אני חושב שאנחנו בוחרים פעם אחר פעם אנשים שלא מצליחים בסופו של דבר ליישם, כי יש מערכות. גם בחמש שנים שלך, הרי בסופו של דבר, כאילו, העון והשלטון נשארו, הפקידות כאילו נגמרה, זה על לא... על מה זה... אתה מדבר? איפה? איך הם ביטלנו... חזרו? ברגע שאתה עזבת כן, את משרד האוצר, באותו רגע, ביטלנו... פתחו את הדלת... באותו רגע. אנחנו ביטלנו את הטבות המס לחברות הגדולות ולטייקונים. אנחנו הורדנו את יוקר המחיה. אנחנו הורדנו את מחירי הדיור. אנחנו העלינו את השכר הריאלי על חשבון מי שצריך לשלם את השכר הזה. אנחנו איזנו את המשק. אנחנו הבאנו אותו לצמיחה הכי חזקה בתולדותיו. בוא ניתן לך עוד מספר. כשאני נכנסתי לתפקידי, החוב הלאומי, החוב של ממשלת ישראל היה כמעט 100% מההכנסה הלאומית. בסוף כהונתי ירדנו כבר ל-75%. במקביל, החוב של משקי הבית ירד מ-38% מההכנסה הלאומית ל-36%. מה קרה ב-15 השנים מאז? החוב הממשלתי ירד בעוד 15%, מ-75 ל-60 ערב המלחמה. מה קרה לחוב הפרטי? עלה מ-36 ל-50. הממשלה גלגלה את כל החוב שלה, כתפינו, הממשלה העלתה מיסים על העסקים הקטנים, הצרכנים והסחירים, בעודה מחלקת הטבות מטורפות לחברות גדולות, לבנקים. תראה מה קורה פה. השנים האלה זה השנים הכי טובות בהיסטוריה של המונופולים, של היבואנים הבלעדים, של הבנקים, של הקבלנים, של יזמי הנדלן, ושנים שחורות לצרכן הישראלי. זה האמת. אני אדבר, אבל אני לוקח את זה גם, גם במובן הזה, אבל אני מסתכל על זה גם במובן המשפטי, וגם במובן הצבאי, וגם במובן... אז למה היתר... אנחנו הצלחנו? מה, אצלנו לא היה אינתיפאדה השנייה, ומלחמת לבנון השנייה? היה והצלחנו להוריד את יוקר המחיה, להוריד את מחירי הדיור, להעלות את השכר הריאלי, להעלות את הצמיחה, להקטין את הגירעונות. עדיין... איך אנחנו הצלחנו? ולנו לא ניסו להפריע? ניסו! אבל אם יש לך את ההבנה של השוק, ויש לך כושר ניהול, האיש הזה לא יכול לנהל מקולת. אתה היית נותן לו לנהל את ערוץ טוב? אתה היית נותן לו לנהל מקולת במקום מגוריך? אני לא שותף לדעה שלך כאילו לגביו. אני גם לא מכיר את המספרים, אני לא בא, אני לא פרשן כלכלי, ואני לא כתב כלכלי נכון, אבל אני לא יכול לאמת אותך מולם, אתה מבין? לכן השיחה הזאת... אין צורך שתאמת, הם אמת לאמיתה. בסדר, אז אני אומר, השיחה הזאת כאילו במובן הזה עכשיו, במובן של הנתונים, היא שיחה שבעצם מתנהלת על ציר אחד, אני סומך עליך שכל מה שאתה אומר הם שם. באירופה ובארצות הברית המבחן הוא מאוד פשוט. אני שואל שאלה. המבחן הוא מאוד פשוט באירופה ובארצות הברית. טוב לך? טוב לך בכיס? כן. כן? תצביע להם עוד הפעם, תענה. לא טוב לך, כנראה שהם לא עובדים. אי אפשר כל הזמן להסתתר. אתה דורש אחריות מהממשלה, ואז הוא אומר, לא, הפקידים, המשפט, אלוהים, המלחמה, מספיק לא, עם זה כבר. לא, אני בא בטענה מאוד מאוד גדולה, גם לגבי אנשים שאני בחרתי בהם, ואני בוחר בהם פעם אחר פעם מתוקף העצה, כאילו שאני לא מוצא דברים אחרים, אבל אני רואה שהם בסופו של דבר לא מסוגלים לייצר פה משילות. אני רואה שבסופו של דבר מערכות של פקידות, ואני מדבר, אתה לוקח אותם למקום עליהם. של הכלכלה, אני גדול מדבר על המשפט. עליהם, גדול עליהם, אוקיי. פשוט גדול עליהם. אבל אתה אין להם לא את האינטלקטואל, לא את היכולת הניהולית, לא את ההבנה. איך אתה מצפה שהם יצליחו? בוא נאמר שראש הממשלה שלנו לצורך העניין הוא אדם עם כמה קבלות, אוקיי? בוא נאמר גם ברמה הכלכלית. בוא נדבר רגע על ראש הממשלה נתניהו. בוא נדבר עליו, כן. כי בסופו של דבר כאילו אנחנו תמיד בורחים. ידע אני מסכים שיש לו. יש לו כושר ניהול? לביבי יש כושר ניהול? שאלה טובה. בוא אני אגיד לך משהו. יש לו כושר ניהול אפס. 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 Okay. גם באוצר, אתה חושב שהוא ניהל? הוא נתן לנו גב. הוא סייע בגיבוש המדיניות. ביצוע? קדחת. הוא כל יומיים מתחרט. אם לא היינו הולכים בכוח על אפו ועל חמתו, התוכנית הייתה נעצרת 60 פעם. Okay. זו גם האמת. אין לביבי כושר ניהול, אנחנו יודעים את זה. הוא חייב לצידו אנשים מאוד חזקים
שיוכלו לקחת את החזון שלו ולממש אותו. אבל הטענה מולו זה דווקא שאת האנשים החזקים בסופו של דבר... זו הבעיית אישיות שלו. כן. ואולי אם אתה רוצה את נתניהו, אתה חייב לבחור אנשים חזקים לידו. אבל אנשים חזקים זה אנשים שחזקים בחומר, כן. שהם יודעים את המטריה ושיש להם כושר ניהול. אז למה אתה לא מצטרף? לא אנשים חזקים שצועקים באולפנים. אז למה אתה רץ? למה אם בסופו של דבר פעם אחר פעם אתה לא מצליח לעבור את אחוז החסימה, ובאנשים טובים שרוצים אותך שם, מאבדים את הקולות שלהם, לא לייצר איזה שהם בריתות כאלה, ואז בתור אדם חזק, כאילו לגשת עם מערכת, כאילו שהיא יותר עוצמתית. הנה, הצלחת לפעול. לפי מה שאתה אומר, הרי ההישגים הגדולים האלה נעשו ברגע שקיבלת גב של מפלגת רק שלטון. רק שכחת משהו אחד. כן. הממשלה פשטה את הרגל ולא הייתה לה ברירה אלא לתת לי את הסמכויות. Mm-hmm. אם הממשלה לא הייתה פושטת את הרגל ב-2003, בחיים לא היו ממנים אדם כמוני ונותנים לו סמכויות. בחיים. אופסה, פעם אתה הולך לקבל מנדט של הציבור, דרך הצטרפות אם... ל... לא, עוד פעם, אם אתה רץ לבד. מה זה מנדט מהציבור? כן. אם יש מפלגה שבאה ואומרת לי, קודם כל אני ימני בדעותיי, אז המצע הוא מוגבל, בואו נזכור את זה. זה לא שאני יכול לשתף פעולה עם כל הכנסת. Mm-hmm. אז בצד הימני, אם יש מפלגה שבאה ואומרת, תקשיב, אני מוכנה לתת לך 3-4 מקומות בכנסת, כדי לוודא שאנחנו לא נתחרט, שהטייקונים שיבואו אלינו למחרת הבחירות לא ישכנעו אותנו שאתה לא תהיה שר האוצר, ושניתן לך לעבוד. אני צריך את הכוח הפוליטי הזה. או שמפלגה תיתן לי אותו, או שהציבור ייתן לי אותו, או ששוב הציבור ימכור את עתידו לעוד 4 שנים. בוא נראה מי ישבר קודם, כי זה לא הולך להיות אני. מה אתה חושב? אני לא הולך לחזור לשם כעציץ של איזה מפלגה. לא הולך להיות שם. או שיתנו לי 3-4 מנדטים, הציבור או מפלגה, או שאני אמשיך להתווכח פה באולפנים, ואנחנו נמשיך לשלם כולנו ביוקר בדרך אל הסופר. כן, אבל זה כמו, אתה יודע, זה איזה סוג של מצב כזה שהוא סוג של dead end, אנחנו חייבים למצוא איזושהי דרך כרגע. למה dead end? לא נמאס לך לחשוש מלשרוף את הכל ולשרוף את העתיד שלך בתמורה? למה, מה תעשה עם הכל הזה? הכל הזה שאתה הצבעת אליו ולא אליי, עזר לך בחיים, קידם אותך לאן שהוא. במובנים מסוימים... הוא אתה... קבר את העתיד של מסתכל, הילדים שלך. לא, כשאתה מסתכל, תראה, כשאתה מסתכל עכשיו, יש נקודות מסוימות, כי אני כתבתי... אתה יודע מה, בוא נדבר רגע על הביטחון. לא, אני... בוא נדבר רגע על הביטחון. אני מדבר על נקודה הזאת. אם עכשיו, ברגע, הרגע הזה שלפני המבצע ברפיח, שבו סמוטריץ' ובן גביר הודיעו שאם זה לא קורה, הם פורשים מהממשלה והכניסו את ביבי לפינה הזאת, שמה, זה רגע שאני מניח שמי שהצביע בעבורה מבין שהיה שווה לשים את הכל בשביל הנקודה הזאת, בשביל המשך הלחימה, בשביל ההכרעה של המבצע הזה. זה ממשלה שארבעה חודשים לא הזיז החייל בעזה. נכון. הם התעכבו ארבעה חודשים. אני מסכים. הם מנהלים את זה גרוע. היום היינו צריכים להיות לפני ארבעה חודשים. נכון. איפה סמוטריץ' ובן גביר היו? אבל אנחנו כבר בתוך זה, לא. אני לא בא עכשיו כאילו להגן על מה הם עשו בתור התקופה. וחוץ מזה, לא הבנתי. בן גביר עוד אני מבין, הוא השר לביטחון לאומי. אתה שר האוצר, מה עם העבודה שלך? מה עם העבודה שלך, במקום שאתה מייעץ אתה לאחרים? אתה לוקח את זה למקום אחר. אני לוקח את זה לאן שמעניין לא, אותי. לא, אני לוקח... אני לוקח בסדר, את זה למקום הנקודה... שמעניין אותי, נכון. האוצר. עכשיו, למה זה מעניין אותי? לא, אבל הנקודה שדיברנו, פרופסור זליחה, הנקודה הייתה שיש לך איזה שהם נקודות, נכון, הממשלה כרגע, היא, התפקוד שלה הוא היום ונורא, אנחנו מרגישים שאנחנו הולכים לכיוון, ואין לנו הנהגה ואין לנו חזון, אבל אנחנו כבר נמצאים בתוך איזשהו מצב, אז לפחות אתה אומר, הדעות שלי נשמרות ברגעים נכונים, כאילו יש שם אנשים ש... זה עוד יכול להמשיך להידרדר. להגיד לך שכל, נכון. בוא נגיד לך גם איך זה ידרדר. ובגלל זה אנחנו כבר מדברים, בגלל זה השיחה הזאת היא שיחת החזון, היא לא שיחת האחורה כמה כולם רואים. אבל אם אתה לא תבין מה קרה לך אחורה, בחיים לא תקדם. אבל אם אתה לא תיכנס לכנסת, אם אתה לא תיכנס לכנסת בסוף, אז זה יופי, אז השיחה הזאת כאילו תישאר בתוך... בוא תבין רגע משהו. בחמש שנים שלי באוצר, אנחנו, בגלל שצמחנו כל כך הרבה, יכולנו להפנות 7% מההכנסה הלאומית לביטחון. אצלנו לא היה צריך לסגור כל כך הרבה אוגדות, לא היה צריך לשחרר כל כך הרבה טנקים, ולא היה צריך לשחרר שתי טייסות של מסוקים. אנחנו הפנינו 7% מההכנסה הלאומית לביטחון, וצמחנו כמו משוגעים. בגלל שב-15 השנים האלה הם לא צמחו כמעט בכלל, הם נאלצו להקטין את ההוצאה הלאומית על ביטחון מ-7% ל-5%. זה אחד מהדברים שצריך לחקור בוועדת חקירה. בוודאי. אתם דפקתם את המשק, וכתוצאה מכך לא יכולתם להפנות את המשאבים הנדרשים לביטחון. הם הורידו כשליש, יותר, 2% ביחס לשבעה. זה
כשליש מההוצאה הלאומית על ביטחון. אבל הם שחררו כי הם לא יכלו לממן את זה. אנחנו חייבים לחזור ל-7% מההוצאה הלאומית לביטחון. איך תחזור אם אתה לא יודע לצמור? קודם כל... מסמוטריץ'? לא, בתור שלב ראשון, בתור שלב ראשון, קודם כל בוא ננסה לכבד כאילו בכל זאת אנשים... לא, אני לא מכבד אותו. אני לא מכבד אותו. אין לי שום כבוד לבן אדם שלקח אחריות על תפקיד הרי גורל, כשאין לו בו שום מושג, ואפילו את ההבטחות שלו הוא לא מקיים. אין לי שום כבוד אליו. אז אוקיי, בסדר, זכותך. זו אני, זכותי? זכותי לחלוק. אני רגע לא מדבר עליו, אני מבחינתי כאילו הבעיה, עוד פעם, כשאנחנו נכנסים עכשיו לרזולוציות של המספרים, ומה יכולנו לעשות, ולאיזה הישגים יכולנו להגיע מחיה כלכלית, אני רגע עוצר כאילו, כי באמת מול הידע שלך קשה לי להתמודד. אבל אני מדבר על זה שצבא קובע מדיניות, אני מדבר על זה שפקידים קובעים מדיניות, אני מדבר על זה שבית המשפט העליון כאילו מחליט איך הממשלה תנהל את הדברים שלה. זו מבחינתי הבעיה היסודית. מה שאתה מוסיף כאילו כאן זה עוד קומה כאילו כאן. אז אם מצבנו כלכלי, כי גם בתקופה שלך עדיין הפקידות, עדיין הריכוזיות, עדיין המשק, כל הדברים האלה נותרו על כינם, התחילו קודם והם נשארו אחרי זה, ויכול להיות שיכול להיות שהייתה איזושהי תקופה. זה פשוט לא נכון מה שאתה אומר. מה זאת אומרת? בחמש שנים שלי באוצר, הריכוזיות פחתה משמעותית. משמעותית. ולראיה, המחירים במשק היו 5% פחות מארצות הברית, לא 35% יותר. החגיגה שהם חגגו על תקציב המדינה נפסקה. רק אני אישית עליתי לאחים אופר, ואני נותן רק דוגמה אחת, 5.5 מיליארד שקל. רק אני אישית בים המלח ובתחנות כוח. פתרנו את זה, נלחמנו בחברות הממשלתיות, לקחנו מהם את הפרויקטים הגדולים של תשתיות, עשינו פרויקטים של BOT ו-PFI במכרזים בינלאומיים. אבל אם זה היה כל כך חזק, אז למה זה לא נשאר? למה הדברים האלה? כאילו ברגע שיצאת מהדלת, כאילו נכנסו פתאום אנשים חלשים, ושוב פעם משפחת אופר, ושוב פעם אוסם, ושוב פעם תנובה, ושוב פעם כולם כאילו נכנסו, וברגע אחד כאילו כל זה הלך. הרי ברגע שאתה קובע דברים, הרי המפה... מה זה אתה קובע דברים? אל תהיה ילד. יש אינטרסים. לאון יש אינטרסים. והוא מפעיל את כוחו על הפקידות כדי לממש את האינטרסים. הממשלה צריכה להילחם בזה נונסטופ. זה לא זבנג וגמרנו. אתה צריך להילחם כל שנה. כל שנה. אחרת תדרדר אחורה. ובכל זאת, אם ב-2003 ההכנסה לנפש בישראל הייתה 49% מההכנסה לנפש בארצות הברית במחירים שווים, אז אחרי 5 שנים היינו 62. נכון, 162, עזבתי, התחלנו להידרדר. אבל אם לא הייתי שם, היית מידרדר מ-49, לא מ-62. אני עדיין לא מבין, ואני חייב לסיים בזה, כי יש לנו בקשה. עוד שיחה אחת שמחכה לך פה, שיחה מרתקת. אנחנו כבר מחכים לה בקוצר רוח. שאין לי ספק שהוא גם יסכים עם 3 מהדברים שאמרתי. אני מניח שכן, ומעניין אותי כאילו באמת לראות איפה הנקודות שאתם תצליחו למצוא את האחיזה. אני עושה ספוילר, כאילו פרופסור זליחה הולך תכף לשבת כאן עם חבר הכנסת לשעבר משה פייגלין, בפודקאסט כאילו של שיח באמת של בירור עמדות. זה הולך להיות מאוד מעניין ואני מזמין אתכם. אני אסכם שמבחינתי אני לא קיבלתי עדיין תשובה, כי אני מרגיש כאילו שבסופו של דבר אתה יודע לתת תשובות מאוד מאוד טובות על איך הכלכלה באמת יכולה להשפיע ולהניע תהליכים. אני עדיין מדבר על זה שכל המערכות במדינה... אני לא מתמודד להיות שר המשפטים, אני לא מתמודד להיות שר הביטחון, אני מתמודד להיות שר האוצר. אני עונה לך על התחום שבו אני מבין. זה בדיוק הבעיה ביני ובינך. אתה מצפה לבחור אנשים שלא מבינים כלום בשום דבר, ומצפה שהם גם יעשו שינויים במערכות שהם בכלל לא מבינים בהם. Okay. אני מסרב לענות לך על דברים שאני לא מבין בהם. אני מתעקש לענות על הדברים שאני מבין בהם ושאני רוצה לנהל אותם. זה תחום האוצר. מה שאני מסביר לך, אבל שהתחום הזה הוא חיוני לביטחון ישראל, מכיוון שאם אנחנו לא נשתלט על הכלכלה שלנו, לא רק יוקר המחיה לא ירד, אלא שלא יהיה למדינה הזאת את התקציב לעלות מ-5% הוצאה לאומית בהוצאת ביטחון בהכנסה הלאומית ל-7%. ואת זה אנחנו חייבים לעשות כדי שיהיה לנו צבא גדול שיתמודד עם כל אויבינו. ואני היחיד שיודע לעשות את זה. אוקיי. את זה אני יכול, את זה באמת אני יכול להבין, איכשהו לא הגענו באמת לנקודה הזאת במהלך השיחה. היה מעניין ומרתק. תודה רבה. תודה רבה. פרופסור זליחה, תודה גם לכם. אתם מוזמנים להמשיך, לצפות, לעקוב, להצטרף לכל הקבוצות שלנו.